ערב טוב. צ'רנומורה, היריבה הבולגרית של הפועל באר שבע, מארחת כאן. אז כמו שהפועל באר שבע לא אירחה בשבוע שעבר בבית אלא בבולגריה, צ'רנומורה גם היא לא מארחת במגרש הביתי שלה, שכנראה פסול למשחקים אירופיים, והיא מארחת את הפועל באר שבע בלודוגורץ ארנה אשר בבולגריה. ספר! גבוה מעל השער. כל דרך סולה, וסולה עכשיו יבט לשער וסוחט ממרציאנו את העצירה הזאת. עכשיו הוא מקבל עזרה מקלקן. קלקן חודר פנימה והביטה לעבר השער, גבוה מעל השער. כדור מסובב מצוין וזה נכנס פנימה. 1-0 להפועל באר שבע. מצלמה על הלדר לופש. בלוריאן עשה שם תרגיל חסימה לשוער, זה נהדר. קלקן ייקח את הבעיטה לעבר המסגרת ופנימה. שער שוויון אדיר של קלקן, וצ'רנומורה חוזרת לעניינים. 1-1. מרציאנו מגיע בכדור, כאילו הוא ידע שזה יבוא לשם. ראינו אותו, הוא מסמן לחומה 4 שחקנים, הכדור הולך על החומה אל הצד הזה. ספר מסובב את הכדור פנימה ויופי של שער. יופי של שער. אלדר לופש פעם נוספת. 2-1 באר שבע. רמת כדור מושלמת, רחוק מהידיים של השוער, מאחורי קו ההגנה, והמגן השמאלי הזה שכל כך תומך בהתקפה כובש שוב בנגיחה. עכשיו זה בא מצד שמאל, ודודו עם הכדור בתוך הרחבה, הוא ינסה לבעוט לשער, וטוב שכך. באר שבע מרחיקה עוד כדור מהרחבה. דודו, החוצה. והנה שריקת הסיום. כל הכבוד באר שבע, יופי באר שבע. משחק פנטסטי, יחסית כמובן למשחק בשבוע שעבר. באר שבע עושה את מה שהיא צריכה לעשות, מנצחת 2-1 ועולה לסיבוב הבא.